פרויקטורים יקרים, אלה הם 14 שהגיעו לשלב האחרון לקראת הכניסה למתחם האימונים של פרויקט הלהקה. במקום שבו כל הפחדים מתנפצים, שם אני רוצה להיות, להתנפל על העולם, לאכול את החיים, להגשים לי חלומות. העתיד הוא מה שתעשה ממנו, ובשמיים יש תמיד מקום לעוד כוכב. זה הזמן שלי עכשיו, זה הזמן שלי עכשיו, שום דבר לא יעצור אותי. זה הזמן שלי עכשיו, זה הזמן שלי עכשיו, שום דבר לא יעצור אותי. עכשיו, שום דבר לא יעצור אותי. אל תחפשו אותי, עליתי על רכבת אל יעד שעוד לא ידוע. אל תשפטו אותי, זה בוער מבפנים, ורק בחוץ אני נראה רגוע. העתיד הוא מה שתעשה ממנו, ובשמיים יש תמיד מקום לעוד כוכב. זה הזמן שלי עכשיו, זה הזמן שלי עכשיו, שום דבר לא יעצור אותי. זה הזמן שלי עכשיו, זה הזמן שלי עכשיו, האחרון שהולך ראשון, נכבד את הכוכב.